ערב טוב ידידיי ורעיי. אנחנו היום בשיעור בסייעתא דשמיא, שיעור עיוני. הפעם קצת שונה מכל הפעמים. אנחנו נבוא ונעסוק בשיעור עיוני, שיעור אפילו על גבול הפילוסופיה. בואו נקרא לזה ככה. ובעצם השיעור הזה תכליתו לבוא ולהוציא מתקלה נוראה, מתקלה גדולה, שלצערנו מתפשטת. עד עכשיו היא הייתה באמריקה, ומעכשיו היא מתפשטת גם בארץ. אולי לא שמעתם את השם, אבל השם שלו זה הרב מנס פרידמן. מנס פרידמן הזה הוא ממשפחת פרידמן, שהיא בעצם יותר מוכרת בתור משפחת פריד. אברהם פריד, זמר, שכבר 30 שנה שומעים אותו במיינסטרים החרדי, הוא אח שלו הקטן. ובעצם מנס פרידמן, הרב מנס פרידמן, כמו שהוא מוצג בדף הפייסבוק שלו בעברית, הגדירו אותו הרב של היוטיוב. הרב של היוטיוב. יש לו עשרות אלפים, מאות אלפים צפיות וכדומה. והחליטו לבוא ולהנגיש את ההגיגים שלו גם לציבור הישראלי. וממש בשבועיים האחרונים יש עבודה אינטנסיבית לבוא ולמכור ולהפיץ את הספר שלו, שבנוי על השיחות שלו. השם של הספר הוא לא ביקשתי לבוא לעולם. לא ביקשתי לבוא לעולם. זה בדיוק הנקודה, וזה בדיוק הדיבור שלנו היום. אנחנו היום נבוא ונזכור, בעזרת השם, גם את הכתבה שהתפרסמה עליו, וגם את כל מה שמאחורי הקלעים של הדבר הזה, ואנחנו נדבר רק ממקורות. זאת אומרת, יש לי פה ערימה של ספרים, לא נבוא ונגיד מה דעתנו. הוא בדרך כלל מדבר לוגיקה. אותו מנס פרידמן מדבר לוגיקה. מה זאת אומרת לוגיקה? דברים מהמחשבה שלו, מה נראה לו, כן נראה לו. אנחנו נבוא ונדבר מה חז"ל חשבו. כי הרי למשל, אני, לפי הרעיון הלוגי שלי, לא נראה לי שיש איזה תנור בגיהנום. מה אכפת לי מה אתה חושב? צריך רוח הקודש בשביל לדעת מה קורה שם. לפי ההיגיון שלי, לא נראה לי שיש את אוסטרליה. מה אכפת לי ההיגיון שלך? צריך שמישהו שיודע, מכיר את הגלובליזציה של כדור הארץ, ואז הוא יכול לבוא ולהגיד האם כן יש, אין וכדומה. זאת אומרת, אדם לא יכול לפי לוגיקה אישית, אנושית שלו, לבוא קודם כל לנסות להבין את הלוגיקה של הבורא. אי אפשר, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם, ולא דרככם דרכיי, אמר השם, ככה אומר הנביא. אבל הבעיה הנוספת בזה, שעם הלוגיקה שלו הוא מחליט דברים, איך נראה גיהנום, אם יש גיהנום וכדומה. ואני רוצה לבוא ולהקריא לכם כתבה שפרסמו בדף הפייסבוק שלו. שם הכתבה, שבאחד העיתונים, דת משלו. שמעתם? דת משלו. הרב מנס פרידמן החזיר בשנות ה-80 את בוב דילן לחיק היהדות, וזכה לכינוי הרב של יוטיוב, בשל הנגשתו את רעיונות הקבלה והיהדות גם לחילונים. דוקטור אלעד בן אלול נחשף לסרטוניו בסגרי הקורונה והחליט לתרגם את רעיונותיו לספר. לרגל צאת לא ביקשתי לבוא לעולם, זה השם של הספר. השניים מסבירים מדוע לא צריך להיות דתיים כדי להאמין, ומדוע היהדות סובלת מיחסי ציבור גרועים. אני רוצה לבוא ולקרוא לכם ככה כמה משפטים מתוך הספר הזה, מתוך הכתבה הזאת שלו, שהיא בעצם מנגישה את כל הרעיון הזה שלו, ולצערנו כואב הלב שאלו הם הדברים האמורים. כעת רואה אור, בעברית ספרו לא ביקשתי לבוא לעולם, הוצאת ידיעות ספרים המכנס לראשונה בעברית את משנתו של הרב פרידמן כפי שערך אותו תלמידו דוקטור אלעד בן אלול. הוא מספר ששם הספר מייצג את הגותו של הרב, משום שלא ביקשנו לבוא לפה, אלא התבקשנו לבוא לפה. זה משותף לכל בני האדם. ובכוח עובדה זו לשנות את כל תפיסת המציאות שלנו.
הגענו לפה כדי לשרת את תכליתו של בוראנו, ולא מתוך אינטרס אישי. עד כאן הדברים בסדר. בוא נמשיך. וככה, התפיסה הנפוצה, בעיקר בנצרות, הוא שאלוקים דורש מאיתנו, כועס עלינו, מעניש אותנו. אבל זוהי תפיסה המבטאת בסך הכל יחסי ציבור רעים. לכן אלוקים סובל מיחסי ציבור רעים. קח את יום כיפור כדוגמה. זה יום שנתפס כיום של סליחה על עוונות שעשינו. אם לא נקבל סליחה ונעשה תשובה, נסבול. אבל זה חילול השם. כיוון שהאמת הוא שבימינו איש לא ראוי לסבול. שנאמר, ונסלח לכל עדת בני ישראל ולגר הגר בתוכם, כי לכל העם בשגגה. איש אינו חוטא היום, כיוון שאנחנו לא באמת יודעים מה זו קדושה, מה זו תורה, מה הם מצוות. גם לאנשים שלומדים כל היום בישיבה אין באמת מושג. אז כל מי שעושה אפילו מצווה אחת, הוא גיבור שראוי לפרס ולא לעונש. בעצם הוא אומר, תעשה מה שאתה רוצה היום, אין עונש. הלאה. לומר שאלוקים העביר אותנו אלפי שנים בייסורים ועכשיו הוא כועס עלינו, זה חילול השם. ופשוט לא נכון. יום כיפור נוצר כי אלוקים רוצה לסלוח לנו. לא כי אנחנו צריכים סליחה. אנחנו לא כאן כדי לסבול, אלא כדי לתקן את הסבל. ליהודי החילוני יש תפיסת אלוקות שדומה לתפיסה הנוצרית. היהדות היא תובענית, מענישה, לא ריאלית. זה דימוי רע מאוד. כל זה הוא חושב, הוא אומר באמת זה לא נכון. אין עונשים, אין כלום, הכל סבבה, הכל בסדר. בהמשך הכתבה הוא כותב ואומר דברים, שיבושים יותר גדולים, והוא בעצם אומר, שימו לב, שאלוקים צריך אותנו. מה זאת אומרת אלוקים צריך אותנו? מכיוון שאנחנו לא ביקשנו לבוא לעולם, בגלל שאנחנו לא שאלו אותנו, לא הכתיבו לנו, לא התייעצו איתנו, יותר נכון? אז במילא, כל הסיבה שאנחנו בעולם, זה בגלל שאלוקים היה צריך אותנו. שמעתם את השטות? אבל זה מה שהוא אומר. ואני אסביר היום הסבר מפורט למה הדבר הזה שטות, איך הוא נסתר מכל דברי חז"ל, מהפסוקים, דרך הגמרות, דרך אין ספור דברי חז"ל שפשוט דוחים את הגישה הזאת ואת הדברים האלו. ככה הוא אומר. אני כאן רק כי הבורא צריך אותי. אני לא צריך שום דבר מזה. אני כאן כי הבורא צריך אותי. ואז הוא אומר שזה לא הגיוני, זה לא לוגי, לבוא ולומר שאלוקים יבוא ויברא אדם שהוא צריך ויבוא ויעניש. ולכן מכל הדברים הללו הוא בא ומסיק שאנחנו כאן רק כדי כביכול לעזור לאלוקים. אנחנו כאן רק ורק כדי לבוא ולתת את הכוח לאלוקים, ואפילו הוא מאשים את הרעיון שלו שהרבי מלובביץ' הוא זה שאמר את זה. ובכן, הדברים הללו, המיסטיקה והפילוסופיה הפסולה הזאת, אנחנו נבוא ונראה מה כתוב בספר התנ"ך. ושוב פעם, כל מה שאני אומר, הכל זה אך ורק מדברי חז"ל. אך ורק מדברי רבותינו, אך ורק מדברי התורה, כיוון שהשיקול שלי והמחשבה שלי לא רלוונטיים לשינוי המציאות של הבורא. ספר איוב בפרק למדי פסוק ז' אומר הכתוב, אם צדקת מה תיתן לו, או מה מידך ייקח. לפני כן, אם חטאת מה תפעל בו, ורבו פשעיך מה תעשה לו.
זאת אומרת, שום דבר, אם אתה עושה מצווה, או שאם אתה עושה איזה עבירה, או איזה חטא, אתה לא בא ומשפיע על הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא צריך אותך. ונביא לכם מקור מפורש, אם תגידו לי לא, זה לא בדיוק הפשט של הפסוק, וכו' וכו'. בבקשה, תלמוד ירושלמי, מסכת נדרים, בפרק ט', הלכה א'. שם הירושלמי בא ומדבר על עניינים של נדרים. אדם שנודר נדר יכול לעשות פתח לנדר. מה זה פתח? פותחים לו פתח. אם היית יודע שהנדר הזה יהווה לך בעיות בשלום בית, בחינוך ילדים, בעיות בכל מיני עניינים, האם גם אז היית נודר או שאז כבר לא? אז היית אומר, עזוב, לא רוצה להיכנס לפלונטר הזה. זה נקרא פתח. פתח, ולפעמים יש גם חרטה. מה זה הפתח הזה? אומר הירושלמי, התלמוד ירושלמי, מסכת נדרים, פרק ט' הלכה א', אדם שנודר נדרים נגד הקדוש ברוך הוא, כמו למשל, סוכה שאיני עושה, לולב שאיני נוטל, תפילין שאיני נוטל, למה אי אפשר לבוא ולפתוח לו את הנדר בכבוד המקום? מה זאת אומרת כבוד המקום? אתה יודע שהקדוש ברוך הוא ישתבח שמולד, הוא כביכול מתבזה מזה, מפסיד מזה שאתה לא עושה מצוות. אומרת הגמרא, משמע ליה לנפשהו מהני, כהדה אם צדקת מה תיתן לו. אומר הירושלמי, מה זה? והיינו כבוד המקום משמע ליה? אתה אומר לי, למה אפשר לבוא ולפתוח נדר, לבוא ולומר לבן אדם, מה נדרת? שאתה לא תשמור שבת. מה נדרת? שאתה לא תניח תפילין. מה נדרת? שלא תשב בסוכה, שלא תעשה סוכה, שלא תעשה 4 המינים. בוא נפתח לך את הנדר, להתיר אותו בכבוד המקום. אומר הירושלמי, והיינו כבוד המקום משמע ליה. תשמעו את הקורבן העדה, וגם את הפני משה, שאתה מפרשים העיקריים על הירושלמי, איך הם מסבירים למה אי אפשר לבוא ולפתוח בכבוד המקום, בשעה שמישהו נדר לעשות איזה פעולה שסותרת, או לא לעשות פעולה שסותרת את הרצון האלוקי. והיינו כבוד המקום, משמע ליה, אומר הקורבן העדה, בתמיהה, שוודאי אין זה בינו לבין המקום, שלעצמו הוא עוזר, לעצמו הוא עושה, כשמקיים מצוות. אבל המקום ברוך הוא, אין בקיום המצווה תועלת, כדכתיב אם צדקת מה תיתן לו. אומר הפני משה, משמע לן מהמקרא, אם צדקת מה תיתן לו, שאינו מהנה אדם למקום בעשיית המצוות, אלא לנפשו הוא מהנה. כמו שמצינו ואמר הכתוב, אם צדקת מה תיתן לו. ירושלמי מפורש. מה על הטענה הזאת שאנחנו באנו ואמרנו עכשיו שבעצם הנה דברי חז"ל נסתרים? אומר הרב מנס פרידמן, אל תהיו דתיים. למה? כי המסגרות הדתיות יכולות להיות דיכאוניות. ומי שמייצג אותו זה תלמידו דוקטור בן אלול, ובעצם הוא אומר, לא צריך להיות דתי כדי להאמין, תבוא ותעשה ותבין שאתה זה שעוזר כביכול לאלוקים. ובסוף הכתבה, באתר ynet, הוא מסיים בשאלה, איך אתה מסביר את תופעת היציאה בשאלה? שימו לב מה הוא אומר, כאילו אין תאוות, אין עניינים, למה יוצאים בשאלה? מלמדים וככה הוא עונה. דוקטור בן אלול, שהוא בעצם תלמידו המובהק, והוא מוציא את הספר, לא ביקשתי לבוא לעולם, מהשיחות של מנס פרידמן. מלמדים תלמידי ישיבה שהם צריכים לקום בבוקר, להניח תפילין, ואז לבצע רשימה אינסופית של מטלות. נכון? זה מה שאנחנו באים. וכביכול אתה אומר מה כותב דוקטור בן אלול? מה אומר יותר נכון? דוקטור בן אלול, בנקודה הזאת ששואלים אותו, איך אתה מסביר את תופעת היציאה בשאלה? לפי התורה של מנס פרידמן, בספר שלו לא ביקשתי לבוא לעולם. כך הוא אומר.
מלמדים תלמידי ישיבה שהם צריכים לקום בבוקר, להניח תפילין ואז לבצע רשימה אינסופית של מצוות. זה כל כך מסובך ותובעני, ובו זמנית אומרים להם, הקדוש ברוך הוא לא צריך את המצוות שלכם. לא באמת אכפת לו, הרי הוא מושלם. זה יוצר משבר אמוני. כי אם לכל ההקרבה שלי אין באמת ערך בפני הבורא, אז אני לא מתחבר אליו. בדיוק בגלל זה הספר הוא לא ביקשתי לבוא לעולם. המסר הוא שלא בחרנו להיות פה, ומכאן שכל צרכנו ועצם קיומנו הוא תוצר של רצון גבוה יותר. זאת אומרת, כל מה שאנחנו פה עושים, זה לא בגללנו, זה לא בגלל הצורך שלנו, זה בגלל הצורך של הבורא. ולכן בן אדם יותר מרגיש, כביכול הוא עוזר לבורא. הוא לא אומר כביכול, הוא אומר הוא עוזר לבורא. ולכן, זה מה שצריך. זה מה שיחבר אותם, לא לבוא ולנשור. כמה כואב שבן אדם מאמין עוד במה שהוא אומר, ועוד חושב עוד שהוא מזכה את הרבים במחשבה שלו, שזה בעצם בשבילו הסיבה שבחורים נושרים. זה הסיבה, לצערי אני מתעסק גם עם נוער נושר. ובכן, לא זאת הסיבה, בכלל לא. יש תאוות, יש ניסיונות, לפעמים רבנים שמתנהגים אליהם בצורה לא טובה, לפעמים קשיים, לפעמים עניינים כספיים וכדומה. זה בכלל לא קשור כל הפילוסופיה הזאת שהוא עשה ואמר, אבל אנחנו לא ניכנס לזה. לא ניכנס לזה. אבל אנחנו כן נבוא ונדבר על עצם הרעיון הזה, שבעצם בשעה שאתה כביכול נותן לבחור, לפי דעתו, את ההרגשה הזאת שמצד אחד אלוקים רוצה כל כך הרבה, מצד אחד זה לא אכפת לו. ובכן, זאת בדיוק נקודת הטעות. זה לא שלאלוקים לא אכפת. אכפת מאוד, כי הוא אוהב את עם ישראל. אהבתי אתכם, אמר השם. והוא רוצה שהיהודי ילך בדרך התורה והמצוות. אם בחוקותיי תלכו. וכשיהודי לא הולך, הוא גורם צער לקדוש ברוך הוא. אבל לא בגלל שהקדוש ברוך הוא עכשיו כואב לו הבטן, כואב לו הראש, הרי אין לו לא גוף ולא דמות הגוף. אלא כי הבן שלו בחר ללכת בדרך התאים. זה לא שהקדוש ברוך הוא נחסר מזה. זו הנקודה. לפי הדעה שלהם, האדם מהר מאוד מגיע לכפירה. שהרי אם הקדוש ברוך הוא, השתבח שמולד, הוא צריך אותנו, אז על מה יש לו זכות להעניש? ואם אין לו זכות להעניש אותנו, אז במילא אנחנו ברגע קטון מגיעים לאחד הדברים הנוראים ביותר, שזו כפירה באחד מ13 עיקרי אמונה. אחד מ13 עיקרי אמונה, היסוד ה-11 שכותב הרמב"ם בפירוש המשניות בפרק 10. שהוא יתעלה משלם גמול טוב למי שמקיים מצוות התורה. ומעניש מי שעובר על הזרותיה ושגמולו הגדול הוא העולם הבא ועונשו החמור הכרת. זאת אומרת, הוא אומר, יש עונשים. אין כזה דבר, אין עונשים. אין כזה דבר, אין עונשים. יש עונשים, יש שכר ועונש. ובעצם כל מה שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם מאוצר מתנות חינם. הקדוש ברוך הוא לא צריך אותנו. הוא רוצה לבוא ולתת לאדם, להיטיב אל האדם, לא בגלל שהוא חסר את אותה הטבה. וזה הסיבה. אמרנו שאנחנו מדברים הכל עם מקורות. בתלמוד ירושלמי, מסכת עבודה זרה, פרק ג' הלכה א', מספר התלמוד ירושלמי על רבי אבאו, שלפני שהוא נפטר, הראו לו מן השמיים את השכר שלו בגן עדן, בעולם הבא. והוא ראה 13 נערות של אפרסמון. זה נערות של בסמים, ריחות נוראים. שאל רבי אבאו, כל אלו למי? שאל את המלאכים שם, למי כל זה? אמרו לו, שלך. התפלא. אמר, כל אילן דה אבאו, כל אלו שלי. הרי אני אמרתי לריק יגעתי. זה פסוק בישעיה, פרק מ"ט, פסוק ד'. ואני אמרתי לריק יגעתי, לתוהו והבל כוחי כיליתי, אכן משפטי את אדוני ופעולתי את אלוהי. זאת אומרת, חשבתי שאין לי שום שכר. בואו נשאל את רבי אבאו, האמורה הקדוש הזה. האמורה הקדוש הזה. חז"ל מלמדים אותנו שכל מי שמוזכר בש"ס, בתלמוד, הוא היה יכול להחיות מתים. למה חשבת לריק יגעת? הרי לפי מנס פרידמן, אלוקים צריך אותנו. אם אלוקים צריך אותנו, מה השאלה בכלל?
שיש לך גן עדן, הרי אתה היית בסדר, יש לך שכר, יש לך הכל, מה השאלה בכלל? הרי אלוקים צריך אותך, אתה פעלת פה. עוד יותר. כל הפעולות שעשה רבי אבאו כל ימי חייו, הוא עדיין היה מסופק שהוא לא יקבל את הגן עדן. אני אמרתי לריק יגעתי. למה? כי הקדוש ברוך הוא כבר כתב, אמר את הפסוק בספר איוב, בפרק מ"א, פסוק ג' מהקדימני ואשלם. אתה לומד תורה. איך אתה לומד תורה? עם המוח שהקדוש ברוך הוא נתן לך. עם העיניים, עם ההבנה, עם הלב. אתה בונה סוכה עם הידיים, עם העצים, עם הכספים, אתה קונה, אתה מביא, הכל הקדוש ברוך הוא נתן לך. אז אם הכל הקדוש ברוך הוא נתן לך, מקדימני ואשלם, על מה אתה עוד רוצה שכר? על מה אתה עוד רוצה שכר? מספיק שתשלם עבור עין. כמה המחיר עבור עין? עבור לבלב, עבור עמוד שדרה. לכן אמר רבי אבאו, ואני אמרתי לריק יגעתי. אבל לפי מאנס פרידמן? איזה לריק יגעתי? איזה לריק יגעתי? אתה בכלל פה בעולם נגד רצונך, נגד דעתך, ובמילא אין עונש, במילא אתה רק אמור לקבל מתנות, כמו שהוא אומר, וזהו. נלך קצת תקופה אחורה מרבי אבאו. תקופה קצת יותר אחורה. בתקופה שרבי יוחנן בן זכאי, גדול התנאים, והגמרא מספרת במסכת ברכות, בדף כ"ח עמוד ב', שרבי יוחנן בן זכאי הגיע לשערי מוות, נכנסו תלמידיו לבקרו. התחיל רבי יוחנן בן זכאי. רבי יוחנן בן זכאי היה גדול התנאים, הרב של רבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן הורקנוס ורבי יהושע, שהם הרבנים של רבי עקיבא, שרבי עקיבא הוא הרב של רבי מאיר בעל הנס ורבי שמעון בר יוחאי. תבינו איפה אנחנו מדברים. ורבי יוחנן בן זכאי בוכה. טוב. רבי יוחנן בן זכאי בוכה, שואלים אותו תלמידיו, למה אתה בוכה? אמר להם, אני לא יודע לאיזה דרך מוליכים אותי, האם לגן עדן או לגיהנום. רבי יוחנן בן זכאי. והשאלה הפשוטה, התלמידים לא הרגיעו אותו, למה הם לא הביאו את מאנס פרידמן? היו שמים לרבי יוחנן בן זכאי איזה שיעור ביוטיוב, מראים לו, הנה תראה, מאנס פרידמן אומר שאנחנו כאן בעולם הזה, כאלוקים צריך אותנו, כי אלוקים הוא בבעיה. הוא לא יכול לבד לפעול. לכן הוא צריך אותנו, ואתה פעלת בחיים. ולכן מה אתה מפחד? ללכת לגיהנום. מה אתה מפחד? המחשבה הלוגית הזאת, שהוא קורא לה מחשבה לוגית, שאלוקים צריך אותנו, היא בעצם פרדוקס לוגי שנסתר מנאובי, ונסביר. כשאתה אומר שאלוקים צריך אותנו, זאת אומרת, אלוקים יש לו צורך. צורך מורה על מוגבלות מסוימת. דוגמה, אדם אומר, אני צריך לאכול. למה אתה צריך לאכול? כי הוא רעב. כי הגוף הוא בעל חיסרון, ולכן הוא צריך לבוא ולהשלים את החיסרון שלו. איך אנחנו מברכים בבורא נפשות? אחרי שאדם שותה מים, אחרי שאדם אוכל, כמות שמחייבת ברכת בורא נפשות על פירות או על ירקות. בורא נפשות רבות וחסרונם. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא גם שהוא ברא את החיסרון. כי אם לא יהיה חיסרון, אנחנו לא נרגיש את ההטבה. אדם שלא יהיה רעב, הוא לעולם לא ירגיש את הטוב כשהוא שבע. ולכן כשאתה אומר בעצם שאלוקים צריך אותך, זאת אומרת שיש לו חיסרון. חיסרון זאת אומרת שהוא מוגבל. מוגבל זאת אומרת שיש מישהו שהגביל אותו. אם יש מישהו שהגביל אותו, אז הוא לא הבורא. ואם חלילה, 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 אתה אומר אולי יש מישהו שהגביל אותו, וחס ושלום יש שתי בורים, אז אתה כופר בעיקר השני מ13 עיקרי אמונה. אחדותו יתעלה. ואם אתה אומר שהוא צריך משהו כי הוא מוגבל, אז אתה בעצם עובר על היסוד השלישי בעיקרי אמונה, שלילת הגשמות ממנו.
חיסרון, צורך, מראה על הגבלה. מורה על משהו גשמי. דבר רוחני, אין לו צורך. הוא לא מרגיש חיסרון, ובמילא לא אתה זה שנותן לו. אני יודע שבתורת החסידות יש כל מיני עניינים, כביכול, כאילו, אבל אף אחד לא אומר את הדבר הזה. שבגלל שאלוקים צריך אותנו, אין עונש, וכדומה, וכל שאר ההגיגים ודברי ההבל הללו. חוץ מהדבר הזה, צערי, שמעתי שהוא צוחק על אלו שמאמינים שיש גיהנום של אש. הוא צוחק בשיעורים כששואלים אותו, והוא צוחק על זה, אין גיהנום, אין כלום, זה סתם, זה לא בדיוק, זה כלום, זה שום דבר. חוץ מהחוברת שהוצאנו, החסידות על פי הבעל שם טוב, להוכיח שאנשים לא יגידו, אתה יודע מה, לפי החסידות אין גיהנום, חס ושלום. אנחנו היום שוב פעם נבוא ונדוש קצת בנושא הזה. נבוא ונדבר על הנושא הזה של עונשי הגיהנום, בשביל שבאמת תדעו שלא כל לוקש שמוכרים לכם אתם קונים. לא כל רב שיש לו זקן ארוך, לא כל רב שיש לו צפיות ביוטיוב, הוא באמת ראוי לשמוע ממנו תורה. כותב הרמב"ן בשער הגמול, מביא את זה בתוספת על הרמב"ם, בהגאות על הרמב"ם, בתחילת פרק ח' בהלכות תשובה. אומר הרמב"ם, התפרש מדברי רבותינו שסוף העונש בגיהנום, וצריכים אנו לפרש מהו הגיהנום. ואם תאמר שהעונש מגיע לגוף של האדם אחרי שהוא מת, הרי הגוף של האדם הוא אבן דומם. ואיך יהיה גוף זה של הרשע בגיהנום וגוף של הצדיק בגן עדן? הלא הם קבורים בקבר, או גנוזים בבית, או שהם שורפים אותם בסיד. הם לא ירגישו. אז מה הקשר לשים את הגוף בגיהנום? אלא ודאי זה עונש לנפש. אז הוא שואל, ומהו העונש המשיגה? והלא הנפש היא לא גוף וגבייה, ואינה נתפסת בשום מקום, ואין אש שורף אלא בעלי גוף. אומר הרמב"ן, רבי משה בן נחמן, לפני 850 שנה, אי אפשר להעניש את הנפש באש. ואם אי אפשר, אז איך תעניש אותה בגיהנום? היא לא מוגבלת, זה דבר רוחני. וגם אין לומר שאין לה עונש, אלא רק כרת. שדבר זה לא כפי התורה ולא כדברי רבותינו, שהרי לדברים אלו אין עונש האדם אלא כרת, והתורה אינה מחייבת כרת לכל אדם. הרי יש עבירות מסוימות שיש עליהם כרת, יש עבירות שאין עליהם כרת. אז לפי זה, אדם שלא עשה עבירה של כרת, משתחרר, בלי כלום, לא מקבל עונשים. ועוד לדעה זו עשית, האדם שעובר על כרת אחד, והאפיקורוס הכופר בעיקר ושופך דמים כל ימיו, כל החיים הוא רוצח, עבריין, שווים בדיניהם, ששתיהם עבודים מכרת, שעבודים מהעץ העליון, מהחיבור לחיים העליונים. ממשיך ואומר, ושמה תאמר על הגיהנום, שהגיהנום היא לא באמת אש. יש כאלה קוראים לגיהנום בושה, כל מיני דברים כאלה. הרי דרשו חז"ל במנחות, דף צ"ט עמוד ב', דף ק' עמוד א', ואף הסיתך מפיצר, מגיהנום שפי יצר. ושמה תאמר כולה צרה, שהגיהנום הוא קטן, הוא צר, תלמוד לומר העמיק הרחיב. שמה תאמר אין בה עצים, תלמוד לומר מדורתה אש ועצים. וכן מדדו הגיהנום אורך ורוחב, כמו שמסופר על רבי יהושע בן לוי, שהוא הלך לגיהנום והוא ראה את הגיהנום ממש. וכן סיימו לו פתחים, בעירובין דף י"ט עמוד א', 3 פתחים יש לו. וכן אמרו בעירובין בדף י"ט עמוד א', 2 תמרות יש בגיא ביניהם ועולות עשן ביניהם. וכן מונה הברייתא 7 מקומות, זה למטה מזה יש 7 מדורים לגיהנום, גיהנום שערי מוות, צל מוות, תית האבן, באר שחת, אבדון ושאול, ולמטה מכולם ארכה. ומלאכי חבלה מעמידים שם רשעים תחת נהר של אש. וככה מובא גם בפרקי דרבי אליעזר, רש פרק ד',
והגמרא בשבת בדף ל"ט עמוד א', לעניין איסור הטמנה בחמי טבריה. להטמין בשבת, לכסות במשהו שמוסיף חום, אסור. חמי טבריה, תולדת טורו, כיוון שהם חולפים על פתח הגיהנום. הם חמים, חמי טבריה, כי מתחממים מאש הגיהנום, שנמצא במעבה האדמה. ואלו הדברים, אומר הרמב"ן, אין לתלותן במשל וחידה, שהרי הזכירו מקומו ומדדו אורכו ורוחבו, ודנו לעניין איסור והיתר. אז אומר הרמב"ן, לא יכול להיות הדבר הזה שהגיהנום זה לא שיש שם בושה או משהו שאתה מטייל. נוסף על דברי הרמב"ן, יש את מה שהגמרא במסכת בבא בתרא דף ע"ד עמוד א', ושם הגמרא מספרת שרבא בר חנא הגיע למדבר, והגיע אליו איזה ערבי, אמר לו, בוא אני אראה לך את בלועי קורח. בלועי קורח. הלך לאיזה מקום במדבר, מספרת הגמרא, לקח צמר גפן, שרה את זה במים, נעץ את זה ברומח, והכניס לתוך איזה חור באדמה. יצא מתוך החור כל הרומח בוער, דולק. אמר לו, תקשיב מה הם אומרים? הוא שמע. משה אמת ותורתו אמת והם בדאים. שמעתם? אז יש איסורים. רק מה? שואל הרמב"ן, שאלה פשוטה. איך יכול להיות שהאש הזה צורפת את הנפש? הרי הנפש היא לא משהו גשמי. כך היא קבלת רבותינו. הקדוש ברוך הוא ברא נפשות צדיקים והם בלי ספק רוח זכה ודקה ביותר שאינה גוף. נגבל ונגדר בשום מקום ולא נתפס כשהרוחות הנתפסים בנודות. כוונה רוח בנוד, אתה מנפח, אפשר להכניס בפנים, לסגור. את הנשמה, את הנפש, אתה שם, הנפש יכולה לעבור. זה לא משהו מוגבל כזה. אלא מכוח המלאכים ונעלמת ביותר, עד שאין מקום לפרש כל המושג ממנה. כי מנשמת אל ניתנה ולא מהשתלשל הסיבות. והוא יתברך ברא המקום שנקרא גיהנום, וברא בו אש דקה מן הדקה, שאינו גוף נתפס, והוא תופס הדברים הדקים ומחלם, ושם כוח האש הנזכר במקום הנכבד. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא שברא את החלק הנשמה הרוחנית, הוא ברא עוד אש רוחנית, שהיא שורפת, שהיא מכאיבה לנו, היא מנקה את הנפש. ואז הוא מעריך בכל הדברים הללו, ואומר שבוודאי זאת האמונה, ואסור לבוא ולחשוב שום דבר אחרת מהדבר הזה. אז בוודאי שיש אש, בוודאי שיש עונשים, בוודאי שיש את כל הדברים הללו, שלצערנו אותו מניס פרידמן צוחק עליהם. אני מקווה שזה בגלל בורותו, ולא בגלל כפירתו. נחזור חזרה לבעצם מה שהרעיון הוא, לא רציתי לבוא לעולם, כל המשפטים הללו, לא ביקשתי לבוא לעולם, שבעצם בגלל זה, על זה מבוסס כל הספר. ואנחנו באנו ואמרנו את הפסוק בספר איוב, אם צדקת מה תיתן לו. אני רוצה לקרוא לכם עוד כמה מדברי רבותינו בדבר הזה. יש ספר שנקרא עקדת יצחק, בשער מ"ח. חיבר אותו רבי יצחק הרמה. בשנת ק"פ הוא נולד בספרד, לפני כ-400 שנה, 1420, לפני יותר מ-400 שנה. והוא היה ממגורשי ספרד בשנת רנ"ב. והוא בעצם היה אחד מגדולים, בוא נקרא לזה בתקופה הזאת של סוף תקופת הראשונים. סוף תקופת הראשונים. וככה הוא כותב, בשער מ"ח, פרשת תרומה. והנה יתעלה האל מכל זה עילוי. ועליו נאמר, אם צדקת מה תיתן לו. והתורה מכרזת בכל מצוותיה ועבודותיה, שאין דבר מהן לצורכו, רק לצורכנו, כמו שנאמר בכל מקום, בספר דברים פרק כ"ב, למען ייטב לך, לטוב לנו כל הימים. זאת אומרת, כל תכלית התורה היא אך ורק לנו.
וזה באמת מה שמובא במדרש רבה, פרשת לך לך, פרשה מ"ד, סימן א', לא ניתנו המצוות אלא לצרף בהם את הבריות. כי מה אכפת לקדוש ברוך הוא אם נשחוט מהצוואר או מהעורף, אלא זה רק ניתן לנו, כי הקדוש ברוך הוא ידע שבצורה כזאת של שחיטה מהצוואר זה מסלק את כוחות הטומאה, מהעורף זה לא מסלק את כוחות הטומאה, לפי רצונו ומחשבתו שככה הוא ברא את העולם. לקדוש ברוך הוא לא אכפת. רק מה? הוא נותן לנו כדי שאנחנו נבוא ונסלק מעצמנו את כוחות הטומאה ונביא את ענייני הקדושה. אותו דבר גם כותב הכלי יקר. הכלי יקר, אחד מגדולי מפרשי התורה, רבי שלמה אפרים מלונצ'יץ. לפני בערך כ-400 שנה, הוא כותב דברים מופלאים בספרו כלי יקר בפרשת האזינו, פרק ל"ב. שם בתוכחה שמשה רבנו אומר לעם ישראל, על אדוני תגמלו זאת. עם נבל ולא חכם. מה הקשר של הפסוק הזה עם הפסוקים הקודמים? נראה לי, אומר הכלי יקר, על דרך מה שאמר באיוב, אם חטאת מה תפעל בו, ורבו פשעיך מה תעשה לו, אם צדקת מה תיתן לו, או מה מידך ייקח. כאותו הסדר שנזכרו שם, נזכרו כאן. הכוונה, כמו ששם אמר הכתוב, אם חטאת מה תפעל לו, אם צדקת, גם כאן. כי קודם שנכנס עמהם בדברי תוכחה, משה רבנו לפני שהוא בא להוכיח את עם ישראל, הניח להם הקדמה זו. שימו לב שמה? שלא יחשבו על השם טועה, דברים מוטעים. לומר שיש של השם יתברך נפקות, הכוונה יוצא לו משהו בדבר אם תעשה רע או טוב. ותחשוב לומר שהשם יתברך תועלת עצמו דורש, לדחות מעליו הנזק המגיע לו מפשעיך. אתה עובר עבירה וחילול שבת, אתה עושה לו כאבים, אתה עושה לו. ולקרב אליו התועלת הנמשך לו מן קיום המצוות. אומר, מי שחושב ככה שלהשם יש תועלת בזה שאתה עושה מצוות, או נזק בזה שאתה עובר עבירות, בא משה רבנו להוכיח אותם. על זה אמר שאתה טועה בשניהם. כי בעניין ההשחתה אמר תחילה, שיחת לו, לא בניו מומם. מה זה לא? אומר התרגום, חביל להון ולא לה. הם מחבלים את עצמם. כשאתה עושה עבירה הוא מזיק לעצמו, ולא לקדוש ברוך הוא. כי אם רבו פשעיך, מה תעשה לו? ועיקר ההשחתה להם היא מומם. מומם היא, ולא של השם יתברך. ואחר כך על קיום מצוות אמר לשון גמול. על השם תגמלו זאת? מה זה על השם? וכי אתה חושב לגמול לקדוש ברוך הוא איזה טובה בקיומך 5 חומשי תורה? לכן כתוב שם על השם ההיא ראשונה גדולה. על השם תגמלו זאת. האם אתה חושב שאתה גורם לו איזה משהו? זאת אומרת, אנחנו רואים שממה שמייניס פרידמן וכל חברי מרעיו מזהירים, איך וזה וזה וזה. זה בדיוק היסודות שרבותינו כתבו, אמרו ודיברו, תלמוד ירושלמי, מדרשים, מפרשים. אבל אנחנו כן נזקקים לשאלה. באמת, לא ביקשתי לבוא בעולם. לא ביקשתי לבוא לעולם. וחז"ל באו כבר אמרו את זה במשנה באבות בפרק ד', משנה כ"ב. על כוחך אתה נוצר. אז אם כן, על מה העונש? ובכן, אם אנחנו נשים לב נראה, שם במשנה נאמר ככה. על כוחך אתה נוצר, על כוחך אתה נולד, על כוחך אתה חי, על כוחך אתה מת, על כוחך אתה עתיד, ליתן דין וחשבון. מה זאת אומרת? מה הקשר בין כל הדברים הללו, על כוחך אתה חי, על כוחך אתה נוצר, בסוף על כוחך אתה תיתן דין וחשבון. אני רוצה לעבור ולקרוא לכם מתוך ספר שנקרא דף על הדף בבבא קמא, דף כ' עמוד ב', שכתבו בזה. אני אקרא לאט, תקשיבו. יש לתמוע אם כל הדברים המה בעל כוחו. בעל כוחך אתה נוצר, בעל כוחך אתה נולד, בעל כוחך אתה חי, הכל בעל כוחו. אם כן, למה בעל כוחך אתה עתיד ליתן דין וחשבון? הרי מכריחים אותו. והדבר דומה לעשיר אחד שכפה ויקה לאיש אחד שיהיה המסדר חשבונות שלו. והשיב לו האיש, אין ביכולתי לכתוב ככה ולחשב חשבונות, אני בקושי לא יודע. בקושי כפול אני יודע. אני לא יכול לחשבן לך משכורות, עניינים, מפעלים.
אבל העשיר לא השגיח על דבריו. והיכה אותו בכוח עד שהיה מוכרח להיות אצלו כותב וחותם סופר ומונה. והנה בסוף שנה העשיר מסתכל בחשבונות ורואה את הפנקס, כולו זוועה, מספרים, לא מבין, לא יודע מה הפלוס, מה החסר, מה ההכנסות, מה ההוצאות. ציווה העשיר להכות את האיש מכות האכזריות. התחיל האיש לצעוק בקול מר, לא אמרתי לך מקודם, אין ביכולתי להיות מנהל חשבונות, למה אתה מתלונן עליי? ואם כן, השאלה היא אותו דבר על הבורא. ריבונו של עולם, אנחנו לא ביקשתי לבוא לעולם, אם לא ביקשתי לבוא לעולם, למה אתה בא ומעניש אותי? מה אמר מתיו, פרידמן? אתה יודע למה? לא ביקשת לבוא בעולם כי אלוקים צריך אותך. אז למה הוא מעניש אותך? הוא לא מעניש אותך. שמעתם? כפירה באחד מ13 עיקרי אמונה. הקדוש ברוך הוא צריך אותך. הוא מוגבל, הוא חומר. יש לו חסרונות. כפירה בעוד עיקר מאמונה. ואם הקדוש ברוך הוא מוגבל כי הוא צריך, ואם לא, הוא לא יסתדר, הוא לא ירגיש טוב, אז מישהו יגביל אותו. עוד כפירה בעיקר אמונה, זה עניין כמו עבודה זרה. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, אין עוד מישהו שמקביל את אלוקים. אבל השאלה הזאת היא שאלה נכונה. המסקנה שלו היא לא נכונה. למה? כי הוא לא הלך לבדוק בדברי רבותינו. מה רבותינו אמרו על הדבר הזה? והגאון מווילנה בכל אליהו באגדות על הש"ס מבאר, על פי מה שחז"ל אמרו בתחילת מסכת בבא בתרא, אדם שמקיף את חברו משלוש רוחותיו. נסביר לכם מה הפירוש של הדבר. יש לי פה שדה. יש לי פה שדות שמסביב לאותה שדה, שהם לא שלי. מגיע בן אדם, הקיף, עשה גדר ראשונה, גדר שנייה, גדר שלישית. הוא בא אליי, אומר לי, תקשיב, תשתתף בגדר. בניתי, כל צעד 1,000 שקל, 3,000 שקל, בוא נחלק, 1,500, 1,500. אני אומר לו, אדוני, מה אני ביקשתי? אני לא ביקשתי שתגדור, מצידי שיהיה הכל פתוח. אתה גדרת? אתה תשלם. זה הדין, לא חייב. אבל, אם עמד ניקף, אני פה שאני בפנים, שאני עכשיו ניקף מהשלוש גדרות, וגדרתי את הגדר הרביעית, אז גיליתי בדעתי שאני מעוניין בגידור הזה. אוטומטית מגלגלים עליו את הכל. אני צריך לבוא ולשלם 50%. 1,500 אני, 1,500 החבר שגדר. אומר הגאון מווילנה לפי היסוד של החידוש הזה, של הדברים הללו, גם כאן ביצירת האדם. גדר הקדוש ברוך הוא את האדם משלוש רוחות. בשלוש גדרים. הראשון, בעל כוחך אתה נוצר. השני, בעל כוחך אתה נולד. השלישי, בעל כוחך אתה חי. לפי הדין, שהמקיף את חברו משלוש רוחותיו, אין מחייבים אותו. אבל כשאדם פתאום חולה ונוטה למות, אנחנו רואים שמשתדל ברופאים כדי להתרפות, הולך, עושה ניתוחים, ימינה, שמאלה, כל אשר יש לאיש ייתן בעד נפשו. וצועק ובוכה, הוא רוצה חיים. אז הוא בא וגודר את הגדר הרביעית. הוא כן רוצה, הוא מגלה בדעתו, אני כן רוצה, זה לא היה בכוח. ואז מגלגלים עליו את הכל. לכן אם בעל כוחך אתה מת, לכן אתה עתיד ליתן דין וחשבון. בספר יסודי העיקרים, פרשת ויקל, מביא שהגאון הנציב, הרב נפתלי צבי יהודה ברלין, הנציב מוולוז'ין, הוא סיפר שפעם אחת ישבו התלמידים סביב לשולחנו של הגר"א, הגאון מווילנה, ודיברו על זה, והיה שם את המגיד מדובנה, והגאון אמר את החידוש, מיד המגיד מדובנה, רבי יעקב מדובנה, שלף משל. שימו לב למשל המתוק והנפלא. להסביר, עוד פעם אני חוזר על אותה שאלה, הרי לא ביקשנו לבוא לעולם, ואם לא ביקשנו לבוא לעולם, למה אם אנחנו עושים עבירות, אנחנו נענשים? הסביר הגאון, מכיוון שבאמת אתה בעל כוחך אתה חי, בעל כוחך אתה נוצר, בעל כוחך, אבל בסוף בעל כוחך אתה מת, אתה מגלה בדעתך שאתה רוצה לחיות. אז במילא, אתה כן ביקשת לבוא לעולם. במילא, אפילו שלא ביקשת, אבל עכשיו אתה רוצה, אתה צריך לשלם. שמעו, משל מדהים. משל לאיש אחד שהיו לו שתי בנות. אחת מכוערת מאוד, ואחת רעה בתכונותה. אישה רעה. לא היה אדם שרוצה לקחת, מי רוצה להתחתן עם מכוערת, ומי רוצה להתחתן עם אישה רעה. והיא היום ויבוא שטחן ידוע, ויאמר לו, יש שתי אנשים. אחד עיוור ואחד חירש. ולכן אני חושב לשדך את העיוור עם הבת שלך המכוערת, ואת החירש עם הבת שלך שיש לה מידות רעות וכל היום מקללת, מחרפת, מגדפת, מבזה. וואו.
רעיון אדיר, שטחן, $1,000 על כל שידוך נתן לו, התחתנו. והיא כאשר עברו כמה שנים והזוגות האלה גדלו והצליחו באושר רב, עבר רופא מומחה. ואמר, יש בכוחי לפקח את הסומה, לרפא את הסומה, שהוא לא יהיה עיוור, ולרפא את החרש. ישר, הם עשירים גדולים. באו, שילמו לרופא כסף רב, והרופא באמת ריפא את אותו עיוור שהתחתן עם המכוערת, ואת אותו חרש שהתחתן עם האישה הרעה, עם הפה הגדול והנורא. ויהי כי ריפא אותם, נפלה מחלוקת גדולה בין הזוגות. זה ראה את רעת המראה בזבולו. מה זה? זה אישה מפחידה, משהו אי אפשר להסתכל. וזה שמע קולי קולות את הארורה באוהלו, מקללת, מחרפת, בקלעים. והיא כאשר בא הרופא לבקש משכורתו, לא רצו לתת לו. בהתחלה הבטיחו לו, נשלם הכל, הנה משכורת, כמה שאתה לא רוצים. באומרם כי לא רק שלא גרמת לנו טוב, עוד גרמת לנו רע, הרסת לנו את שלום בית, אני עכשיו מפחד להסתכל שם כי האישה שלו מכוערת. אני לא יכול לבוא הביתה, אני שומע כל היום כללות. הלכו וערכו טענותיהם לפני הדיין. אמר השופט לרופא, באמת עשית להם רעה גדולה מאוד. יותר מהטובה שעשית איתם. לכן אתה מוכרח להסיר את הרעה ולהשיב אותם כבתחילה. לסמא את הרואה ולחרש את השומע. אמר הרופא, קלה קלות. תוך שנייה, אותו אני מעבר ואותו אני הופך לחרש. והיא כאשר שמעו שתי האנשים האלה את הפסק, ענו ואמרו לא, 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 אנחנו לא רוצים, טוב, רוצים להישאר פיקחים, שומעים. אמר הדיין, אם ככה, אתם חייבים לשלם לרופא את כל משכורתו השלמה. כי גיליתם בדעתכם שחפצים אתם במעשיו. זה הנקודה, גם כאן. לא ביקשת לבוא לעולם. כן, אבל למה שכואב לך משהו? למה שאתה נמצא בסכנה, אדון מתיו? אתה הולך לרופא? ניתוחים, עניינים, בלגן, למה? הרי לא ביקשת לבוא לעולם. העניין הוא כי אתה רוצה את החיים. ולכן, אתה צריך לשלם על המעשים שלך. אלוקים לא צריך אותך. זה הנקודה. ואנחנו נסיים, לפני החלק של השאלות, אנחנו נסיים ברעיון שבעצם הם באים ואומרים, אנחנו עושים כביכול זיכוי הרבים בדבר הזה, שמלמדים איך באמת לבוא וליצור קשר עם אלוקים, בשיטה שלהם, בדרך שלהם, שבעצם כבר באנו ואמרנו שזו שיטה כפרנית והיא לא טובה. והם אומרים, כן, זה יכול להחזיר בתשובה ולגרום לכמה אנשים לבוא ולשמור מצוות, ואפילו הדוקטור בן נונו הזה, הוא בא ושמר מצוות. ואני אומר, בואו חושבים. מי יותר חמור? אדם שעושה את כל התאוות שבעולם, אבל לא כופר באחד מ13 עיקרי אמונה, או אדם ששומר את כל התורה כולה, אבל כופר באחד מ13 עיקרי אמונה. מה אתם אומרים? צד אחד בן אדם, דתי חרדי, אבל הוא כופר ב13 עיקרי אמונה. צד שני חילוני גמור, אבל מאמין ב13 עיקרי אמונה. מי עדיף? אומר הרמב"ם, כאשר יהיו קיימים לאדם כל היסודות הללו, שמה בפרק י' במסכת סנהדרין, כאשר יהיו קיימים לאדם כל היסודות הללו ואמונתו בהם אמיתית, הרי הוא נכנס בכלל ישראל. וחובה לאוהבו ולחמול עליו, וכל מה שציווה השם אותנו זה על זה מן האהבה והאחווה. ואפילו עשה מה שיכול להיות מן העבירות מחמת אהבתו הוא נכשל, והתגברות היצר הרע, הרי הוא נענש לפי גודל מריו ויש לו חלק לעולם הבא, והוא מפושעי ישראל. וכאשר יפקפק אדם ביסוד מאלו, הרי זה יצא מן הכלל וכפר בעיקר ונקרא מין ואפיקורוס, הוא מקצץ בנטיות וחובה לסנותו ולהשמידו, ועליו הוא אומר, הלא משנאיך השם ישנא, תהילים קל"ט פסוק כ"א. זאת אומרת, אומר הרמב"ם, הדבר הגדול ביותר 13 עיקרי אמונה יותר מכל המצוות. אם אתה שומר את כל המצוות ואתה כופר ב13 עיקרי אמונה, או אפילו באחד מכל העיקרים הללו, השם ירחם, נגמר. פושע ישראל, יוצא מן הכלל, כופר בעיקר, מין, אפיקורוס, קוצץ בנטיות, חובה עלינו לסנותו, להשמידו. אבל אם הוא נופל בתאוות, לא משנה איזה תאוות, פה עושה, פה ימינה, שמאלה, נגד התורה, הוא עדיין מצווה עלינו לאוהבו ולחמול עליו. הבנתם? אז הם באים ואומרים, רגע, אנחנו באים וגורמים לאנשים, כן, לבוא ולחזור בתשובה. הלו,
אתה אולי, אני לא מאמין, אבל נגיד, שאולי בזכותך עכשיו הם אומרים, כה אלוקים, צריך אותי, אז יאללה, נשמור שבת בשביל אלוקים. אבל הפכת אותו לכופר באחד מ-13 עיקרי אמונה. מה עשית? מה עשית? וזו בדיוק הנקודה. זו בדיוק הנקודה שהרבה אנשים חושבים שהם עושים מצוות, חושבים שהם עושים עניינים, ובעצם עושים עבירות. מה נעשה? עושים עבירות. ולכן הנקודה הזאת, ידידיי ואהוביי, צריכים לדעת, כשאתה עושה, אתה עושה לך. אתה עושה לבדיך, לעצמך. אם צדקת, מה תיתן לו? ידידיי ואהוביי, כמו שאמרתי, אני לא בא לחפש פרובוקציות, אני לא בא לחפש מחלוקות. אבל במקום שיש חילול השם, אין חולקים כבוד לרב. קל וחומר לא לאחד כזה שהגדירו אותו הרב של היוטיוב, ובעצם בספר הזה יש את העניינים הללו של כפירה כמו שאמרנו. לכן לא לקנות את הספר הזה, לא לבוא ולתמוך חס ושלום בדברים הללו, ונקווה שהקדוש ברוך הוא ישיב אותו בתשובה. אני מקווה שכוונתו לטובה, ושיזכה לחזור בתשובה ולתקן כולי ואולי את כל אשר קלקל. אמן כן יהי רצון. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפי עליון, שעלו מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא בישועות ליבם לטובה ולברכה, שבכל אשר יפנו ישכילו ויצליחו, יזכו עוד לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן.